أحيمني مسائم إم يوسف وسوفو של דבר ולא יכול יוסף להתאפק ויומר הוציאו כל איש מעלי הוציאו את כל המצרים שהיו שם למה? כי רצה יוסף להישמר ממצב שחס ושלום האחים שלו לא יבואו לידי בושה לעיני המצרים אפילו שהוא סיכן את עצמו בכך כי חס ושלום יכלו להרוג אותו אבל אומר מוטב לי להסתכן ובלבד שאחי לא יבושו בפני המצרים אומר הזוהר הקדוש ולא יכול יוסף להתאפק על מה הוא מדבר? אומר רבי חייא פיזר נתן לאביונים צדקתו עומדת לעד ואחר כך קרנו תרום בכבוד כשברא הקדוש ברוך הוא את עולמו הוא ברא אותו שהאדם ישלוט על העולם, על כל העניינים. הילק את סוגי האנשים לשלושה סוגים וההיפוך שלהם. ומה הם שלושה הסוגים? צדיקים. וההיפוך שלהם? רשעים. עשירים. וההיפוך שלהם? עניים. חכמים. וההיפוך שלהם כפשעים. לכן הוא אומר, קודשא בריך הוא ברא עליו והשליט עליה לאדם, שהאדם ישלוט על העולם. דיה מלכה על כל השם, מלך על הכל. והי ברנש מתפרשן מיני בעלמה כמה זינים. והאנשים שנמצאים בעולם מתחכים לכמה סוגים. מניון צדיקיה, מניון רשיעיה. מניון טיפשים ומניון חכימים וכולם התקיימו בעלמה עתירים עשירים ומסכנים עניים וכולם בגלל למסכן אילן ואילן כל זה למה? כדי שלזכות את אלה מאלה למסכן צדיקיה עם רשיעיה למסכן חכימים עם טיפשים ולמסכן עתירים עם מסכנים איך? זה שיש לו נותן לעני אומר החכמים מי נותן להם את החוכמה? שנאמר והשם יהיב חוכמה לחכמים יש עוד מקומות שמוזכר העניין למשל שרצו להעמיד את המשכן אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה שהוא לא מסתדר עם זה אמר לו ראה נתתי חוכמה אמר כתוב שם ראה בצלאל בן אורי בן חור אשר מלטיב רוח חוכמה והוא יעשה איתך את העניינים ויעמיד את המשכן ויסדר את הכל באמת שם כתוב שאת כל העניינים של העבודה עשו חוץ מהעמדה הסופית שלו של המשכן וזה מי העמיד אותו בסופו של דבר? משה בעצמו. זאת הזכות הייתה למשה. אומר הריח ניחוח, המשכן, אותיות, משה כן. אף אחד לא יכול להעמיד, אבל משה כן, הוא העמיד. אז על כל פנים, למי נתן את החוכמה לבנות ולהכין את כל ענייני המשכן? מי נתן אותה לבצלאל בן אורי בן חור, למטה יהודה? הקדוש ברוך הוא. עוד מקומות, למשל כתוב, והשם נתן חוכמה לשלמה. שלמה, חכם באדם. מי נתן לו חוכמה? בורא עולם. אז אם כן, ברא חכמים, והתפקיד שלהם, לשיטת הזוהר, שמלמד אותנו על פיזר נתן לאביונים, כדי להגיע ולא יכול יוסף להתאפק, אומר, הם צריכים להעביר מהחוכמה לרשעים. איך? לעשות את כל ההשתדלות שלהם, להחזיר אותם בתשובה. אתה חכם, קורא עולם נותן לך חוכמה,
אתה תנצל אותה כדי שאותם רשעים יצטרפו לבורא עולם, יעשו תשובה. ואותו דבר עם העשירים, כתוב בהם, לי הכסף אמר השם. מה הוא עושה בורא עולם? השם מוריש ומעשיר. וצריך להיזהר שינצל את העושר שלו לטוב, שלא יהיה לו מצב חס ושלום שבסופו של דבר עושר שאמור למעלם לרעתו. אלא מה יעשה? ינצל את העושר שלו למה? אם יש מסכנים, יסייע בידם, יחזור להם, יחיה אותם, יעמיד אותם, יחיים בהם דברים של מצוות, מעשים טובים וכולי, על זה הדרך. אז אמרנו על הצדיקים, על החכמים, עם הטיפשים, ואמרנו על העשירים, עם העניים, מי נשאר לנו? מי נשאר? מי השלישי? הצדיקים. אז אם כן, הוא אומר, הצדיקים מול הרשעים. נו, זה כמו החכמים שמחזירים אותם בתשובה. החכמים, כן, זה הצדיקים. אותו תפקיד, מה? לא, אני אולי טעיתי בזה. חינם, בלבלתי. הצדיקים עם הרשעים, והם עושים בשביל להחזיר אותם בתשובה. אבל החכמים מעבירים מהחוכמה שלהם לטיפשים. ללמד את הטיפשים. זה הרעיון. בגדול. אז החכמים צריכים, נתן להם בורא עולם חוכמה, כדי להחכים את הטיפשים שביניהם. ולכן כתוב, וכולי הוא, בגין למסכה אילן באילן, כדי לזכות את אלה באלה, למסכה, למשל, צדיקיה עם רשעיה, חכמים עם טיפשים, ועתירין עם מסכנים, דעה, כזכה ברנש לחיי אלמה, מתקשר באילנה דחיי. מה הרעיון פה? על ידי זה שהאדם משפיע מהמעלות שלו, בין צדיק, בין אותו חכם או אותו עשיר, שהוא משפיע מהיכולות שלו על האחר, למי שאין לו, זוכה האדם למה? והתקשר ואילנה דחיה. כלומר, איך אנחנו אומרים כל יום, עץ חיים, כל בספר תורה, עץ חיים היא למחזיק בה, תומכי המקושר. אז כדי להיות יקשר בעץ החיים, בעינן, שממה שבורא עולם זכה אותו, יעביר לאחר, וכך למעשה מקיים בורא עולם את עולמו. זה מעלה. וגם, יש עליו דבר ענק, שהצדקה הזאת שהוא עושה, הצדקה זה לא דווקא בחסד, אלא אם הוא חכם, יעביר אותה לטיפש, את החוכמה. אלא אם הוא צדיק, יעביר אותה הרשע ויחזיר אותו בתשובה. ואם הוא עשיר, ייתן מכספו לעניים וכו'. אז כל אחד, זה גם בצדקה, גם בחוכמה, וגם בצדקות. אז על ידי זה שכל אחד מעביר ממה שבורא עולם נתן לו, הוא מזכה את מי שחסר לו, למעשה הם מקיימים ככה את העולם, וכתוב על שלושתם, וצדקתו עומדת לעד כל הזמן, גם בעלמא הזה, וגם בעלמא דאתי. ולכן כתוב, חוזר בפסוק, ולא יכול יוסף להתאפק. על מה הוא מתייחס? מה היה התפקיד של יוסף? הוא היה מכלכל למעשה את כל העולם כולו. כך יוצא. מרום חוכמתו, הוא באו אליו. לא נותר בידינו כי אם גבינתנו. יש לנו אדמות, אמר להם יוסף, וחנה את כל אדמות מצרים חוץ משל הכהנים והעביר לפרעה. ואחר כך פרעה אמר להם שיעבדו לחומש. מה זה לחומש? נתן להם את האדמות, נתן להם זרע, זורעים חמישית, 20% נותנים לפרעה, ו-80% יישאר להם. על ידי זה למעשה, בגלל שהיה זן ומפרנס את כל העולם, אז כתוב עליו לשיטת הזוהר, ולא יכול יוסף להתאפר. במי הוא מייחס לו? שכל מי שיש לו אפשרות, יעשה למען האחר, כדי לקיים אותו,
ובזה למעשה הוא מקיים את העולם, והוא זוכה וצדקתו עומדת לעד.